תיעוד של לוחמי יהלום שמחסלים בתוך מנהרה, בתוך התת קרקעי, מחסלים מחבלים של חמאס. איך זה נעשה? כתוב בהודעה באמצעים מיוחדים. מי שמחסל פה, אנחנו רואים עכשיו מחבל של חמאס שפתאום מגלה מצלמה מול הפרצוף שלו, ואז מה שאנחנו רואים זה גופות. גופות של אותם מחבלים של חמאס בתוך מנהרה. תראה, זה נראה מזכיר את העבודה של צהל במנהרות בצפון. נכון. את אותה הוריצה של מחבל, אתה זוכר את התיעוד הזה? אותה הוריצה של מחבל. עכשיו זה חבל קפצון לפנים, וכאן כנראה משהו ספג, זה מטען או רימון, יהלום הכניסו לשם איזה אמצעי כלשהו לתוך המנהרה, שגם מצלם את המחבל, ואז מפעיל את האמל"ח באיזושהי טכנולוגיה כלשהי. כאן רואים שהוא רואה, הוא מזהה את המצלמה, הוא מגיב אליה, בתיעוד בזמנו שדיברתי עליו, הוא ראה וברח כי הוא הבין שזה לא מבשר טובות שאתה מזהה את המצלמה. וגם פה נראה מאוד מופתע שמשהו מצלם אותו ממרחק אפס, ואז כנראה הוא מטיל עליו איזה חימוש, או איך שהוא מצליח לחסל אותם, ואז הצילום מדלג לשלב הזה שרואים את הגופות של המחבלים בתוך התת קרקע.